בוקר טוב לכולם, אורחים, מכובדים, אני שמח להיות כאן. קוראים לי שמולי קרבל ואני ראש החטיבה העסקית של בנק לאומי. תודה שהזמנתם אותי. אם מסתכלים על הכלכלה הישראלית ממעוף הציפור, אפשר לראות תמונה טובה. אבטלה בשפל של כל הזמנים, שלושה וחצי אחוזים, צמיחה כבר למעלה מ-15 שנים ברציפות. וכולנו מתגאים בסטארט-אפ ניישן. אני סבור שזו תמונה טובה, אבל היא יכולה להיות מצוינת. אם להיות יותר ספציפי, אנחנו עושים עבודה טובה כאינדיבידואלים או כגופים עסקיים, אבל אני מאמין שאנו יכולים להפוך עבודה טובה למצוינת אם נלמד לעבוד יותר טוב יחד. במילים אחרות, אנחנו מצליחים לבד ועושים את זה טוב, אבל יכולים להצליח יותר יחד. בואו ניקח לדוגמה את ההייטק הישראלי, קטר הצמיחה של המשק, וקחו את התעשייה המסורתית הישראלית שבמשך שנים מצליחה להתמודד עם אתגרים לא פשוטים. אם רק נשכיל לשלב כוחות ולחבר לדוגמה את החדשנות של ההייטק הישראלי לתעשייה הישראלית, להאיץ תהליכים לשפר יעילות, לשלב דיגיטציה, נוכל להצליח יותר ביחד. יש שיגידו שישראל היא מדינה מקוטבת, סקטוריאלית. אני בוחר להגיד שישראל היא פסיפס מגוון של תרבויות, אמונות ותפיסות, ואם רק נצליח לחבר את החלקים השונים של הפסיפס הזה, נוכל להצליח הרבה יותר. אני לא הייתי משאיר את המלאכה החשובה הזאת רק לפוליטיקאים. אני חושב שהעולם העסקי מהווה גשר נהדר, גשר שמאפשר לעצור ולחבר את כל החלקים בפסיפס הישראלי לפסיפס אחד. אנחנו, בלאומי, לדוגמה, מהווים אם תרצו מיקרו-קוסמוס לאומי. יש לנו לקוחות מכל המגזרים ואנו מעסיקים עובדים מכל המגזרים שמשתפים פעולה על בסיס יומיומי ומצליחים יחד. אני מאמין שככל שנצליח ליצור חיבורים חוצי מגזרים, נוכל לייצר עוד ועוד עשייה עסקית ברוכה שתיקח את הכלכלה הישראלית קדימה. ואם בקדימה עסקינן, שניים ממחוללי הצמיחה הגדולים של המשק הישראלי הם הבורסה ושוק ההון. משק טוב זה אומר שוק הון טוב, זה אומר בורסה טובה. ואני אומר לכם שיש לא מעט חברות היום במשק הישראלי שמעדיפות לא להיות מונפקות בבורסה. למה? שתי מילים חוסר פרגום. לעתים כשמדובר באנשי עסקים מצליחים וחברות מצליחות, יש אצלנו בישראל נטייה פחות לפרגן ויותר לבקר. לעתים הביקורת היא עניינית וצודקת, אבל ברגע שהנטייה השלטת היא לבקר, חברות מעדיפות להישאר בדלת אמותיהן, והכלכלה הישראלית נפגעת מכך. רוצה לומר שפרגון הוא מנוף כלכלי. פרגון הוא כלי לצמיחה. פרגון יכול להיות ההבדל בין כלכלה ישראלית טובה לכלכלה ישראלית מצוינת. ואם לסכם, אז אני חושב שהכלכלה הישראלית נמצאת במצב טוב, אבל אני חושב שהיא יכולה לעבור מקצה שיפורים משמעותי. זה יצריך מההייטק הישראלי לראות אפילו יותר את התעשייה ואת הפריפריה, זה יצריך מכל אחד ואחת מאיתנו לוותר על החומות ולשתף פעולה עם כמה שיותר מגזרים, וזה יצריך מכולנו להתגאות בהצלחות ישראליות ולפרגן להן. כי בסופו של יום אפשר להצליח לבד, המשק הישראלי מוכיח את זה כל יום מחדש. אבל תחשבו, מה יקרה אם רק נעשה את זה ביחד? תודה רבה.